פסקת ההתגברות היא שגיאה שתחזיר את הדמוקרטיה הישראלית אחורה, תחזק את השופטים, תחליש את הכנסת. רוצים לדעת למה? פה למטה יש קישור שמסביר, סרטון שהקלטנו כבר לפני מספר חודשים. אבל הרבה אנשים שואלים אותי, אם אנחנו נגד פסקת ההתגברות ולא נחקק אותה, אז מה כן נעשה? והתשובה היא פשוטה. הממשלה, הקואליציה, צריכות להכניס, להכין תוכנית מגירה. התוכנית הזאת תמתין במגירה עד לרגע הנכון. הרגע הנכון הוא פסק דין מחוצף ובלתי חוקי של בית המשפט, שרוב ראשי סיעות הקואליציה יחליטו שהוא המתאים לצאת בתוכנית הפעולה הזו. ומה יהיה בה? יהיו בה השלבים הבאים. ראשית, השר הנוגע בדבר, השר שנגדו יצא פסק הדין, יכריז מעל בימת מליאת הכנסת, אני לא מקיים את פסק הדין. פסק הדין איננו חוקי, לי יש חסינות, ואני לא מקיים אותו. הדבר השני, כל השרים בממשלה בצורה מתואמת מגבים את אותו השר ומגנים את פסק הדין הלא חוקי. אף אחד לא הולך וזוכה לחדשות 12 ואומר מדובר בצעד קיצוני, רדיקלי, הרסני לשלטון החוק. לא. אחידות, סולידריות, זה צו השעה במקרה המסוים הזה והכרה בכך שמי שבאמת מחבל בשלטון החוק הוא שופטים שפוסקים נגד החוק. הנקודה השלישית היא יושב ראש הקואליציה או יושב ראש הכנסת מכריזים שאם הפרקליטות, היועץ המשפטי לממשלה רק יחשוב לחקור בחקירה פלילית את אותו השר מיד הכנסת תטיל עליו חסינות מלאה, אי אפשר לגעת בו, טפלון, כי זה מה שאומר חוק החסינות. אני לא מדבר על חקירה פלילית על אי קיום פסק הדין, אני מדבר על זה שפתאום ימצאו בעבר שלו איזה עבירת אה, מס מיישד יודע מתי, רק כדי לנסות לסרס אותו. אנחנו יודעים, משפטנים יקרים, שזה מה שאתם עושים, והכנסת תהיה ערוכה עם החסינות מבעוד מועד. הנקודה הרביעית היא החשובה מכולם. מדי יום, בשעה שיש כנסת מכהנת, לא עכשיו, באים פקידים לכנסת ומבקשים, תנו לנו עוד דק תנו לא, לנו לא, לא, תקציבים, תעבירו את סעיף החוק הזה והזה. אם יהיו פקידים, אם יהיו מחלקות שיחליטו שהן מצייתות לפסק הדין ולא לשר הממונה עליהן, יושבי ראש הוועדות יגידו לאותם פקידים, לכו חפשו אותנו, אנחנו לא פה. תקיימו את החוק, תקיימו את מצוות השר הממונה עליכם ואז תבואו אלינו בדרישות. ככה פועלת קואליציה שמכוונת למשול. לא מחוקקת פסקות התגברות שיפלו כמו חיילים מנייר אל מול הגחמות והשאפתנות משוללת הרסן של השופטים. לא, לא מחוקקים את פסקת ההתגברות, פשוט מתגברים.